שלום. בווידאו הזה נביט ונחשוב על הקשר בין משתנים וכיצד אמור להיראות גרף של קשר כזה. יש לנו כמובן שני צירים. נניח שהציר האופקי זה מחיר המוצר והציר האנכי יהיה ביקוש למוצר. אנחנו מציירים רק את הרווח החיובי של הגרף כי אנחנו מניחים שמחיר יהיה רק חיובי וגם הביקוש יהיה רק חיובי. אלא אם כן משלמים למישהו כדי שיקח מאיתנו מוצר. נדון במה יקרה למחיר והביקוש למוצר אופייני. אם המחיר הוא נמוך, נצפה שאנשים רבים ירצו לקנות אותו. אם המוצר זול, הביקוש יהיה גבוה, כי לא מציעים עבורו הרבה. הביקוש הוא ממש גבוה אם המוצר הוא חינם. כלומר, המחיר אפס. אנחנו נמצאים על ציר הביקוש, ביקוש גבוה והמחיר נמוך, למעשה אפס. אם המחיר יעלה קצת, אז הביקוש ירד קצת, נכון? הביקוש יפחת. היי, זה עולה הרבה, אני... אם המחיר יעלה עוד, אולי גם הביקוש יפחת עוד קצת. אם המחיר עלה בכמות גדולה, גם הביקוש יפחת בכמות גדולה. לכן הקו שמשקף את היחס בין הביקוש ומחיר מוצר, אולי ייראה כך. נניח בשיעור שזה קו. זה לא חייב להיות קו, זה יכול להיות גם עקומה כמו זו או כמו זו. אבל באופן כללי, אם מישהו ישאל אותנו על הקו הסגול, מה קורה כאשר המחיר גדל? נענה שכאשר המחיר גדל, הביקוש יפחת. נחשוב אתה על אפשרות אחרת. והפעם אנחנו מדברים על הביקוש בנדלן. בציר האופקי נמדוד את כמות האוכלוסייה באזור. בציר האנכי נמדוד את הביקוש לאדמה. כאשר אין אוכלוסייה, אין אף אחד, אז גם אין מן הסתם ביקוש לאדמה. כמות האוכלוסייה 0 וגם הביקוש 0. כאשר ישנה יותר אוכלוסייה, גדל גם הביקוש לאדמה. יש סוף כל סוף אנשים שרוצים לקנות אדמה. כאשר יש כמות גדולה של אנשים, אז ישנו ביקוש גדול לאדמה. לכן הקו ייראה משהו כזה. שוב, זו סתם דוגמה מקרית שבה יש לנו קו ישר. אך במציאות לרוב יש לנו עקומה שנראית כך או כך. זה לא מה שחשוב כרגע, אלא עיקרון שנלמד. שכאשר רואים גרף כזה ונשאל מה קורה לביקוש ככל שהאוכלוסייה גדלת, נוכל להגיד שלפי הגרף ככל שהאוכלוסייה גדלה, גדל גם הביקוש. כאן, כאשר המחיר גדל, הביקוש פחת, וכאן, כאשר האוכלוסייה גדלה, הביקוש גדל. העיקרון הוא כללי, אם כי כאן דנו במקרים פרטניים. אם נסרטט או נצפה בגרף כזה, כאשר זה משתנה X וזה משתנה Y. נשאל מה קורה ל-Y כאשר X גדל. ניקח X כלשהו ונסמן את ה-Y המתאים לו. וככל שה-X גדל, ככל שנזוז בכיוון האופקי החיובי, מה קורה ל-Y? ה-Y עולה כלפי מעלה. לכן בדוגמה הזו, ככל ש-X גדל, גם ה-Y גדל. אך אם יש לנו גרף שנראה כך, ונקרא לצירים שלנו ציר A וציר B הפעם, ויש לנו קו שנראה אולי ככה, אז מה קורה כש-A גדל? אם נבחר A כלשהו כאן, ונקבל את ה-B המתאים לו, אז ככל ש-A גדל, מה קורה ל-B? ככל ש-A גדל, B יורד למטה. במקרה של קו זה. כלומר, ככל ש-A גדל, המשתנה B פוחת. כלומר, באופן כללי, שכאשר X ו-Y גדלים יחד, הקו יהיה מהפינה השמאלית התחתונה לעבר הפינה הימנית העליונה, ונקרא לו קו עם שיפוע חיובי. זה קורה כאשר ככל ש-X גדל, אז גם ה-Y גדל. ישנו שיפוע חיובי והקו עולה למעלה בזווית. כאשר המשתנה העצמאי שלנו גדל והמשתנה התלוי שלנו פוחת, וזה המקרה בגרף הזה, אז יש לנו קו עם שיפוע שלילי.
כאשר הוא מגיע משמאל למעלה לכיוון ימינה למטה.